שלום וברכה ציבור יקר, יש דין הרגלה והכשרת הכלים לקראת חג הפסח. בפרט השנה שיש את הקורונה, שאין לנו את הדרכים להכשירם ברשות הרבים על ידי הרבנות או כל מיני מקומות שאנחנו מכשירים מדי שנה משנה, שנה נעשה את זה ביחד בבית וגם נראה את הכשרת הכלים והכל, כל אחד יכול לעשות את זה בעצמו. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך מכשירים את הקיריים שיהיה כשר לפסח. 24 שעות לא השתמשנו בקיריים, כמובן שכבר שמנו עליו חומר פוגם, הוא נקי לחלוטין, אבל אולי נשפך עליו, וזה קורה פעמים, רוטב שהוא רותח, רוצים להוציא את החמץ שנמצא בתוכו. פעולה ראשונה שאנחנו עושים, לוקח קומקום של מים, שכבר אני מדגיש, הקומקום של המים הוא כבר המים מבעבעים, אתם שומעים את המים? המים כבר מבעבעים, אני מיד לוקח את הקומקום עצמו, הנה ואני מהרה, אני מהרה, ומיד אחרי שפסמתי מים חמים, אני שופך עליו מים קרים. אחר הרותחים, אני שפכתי מיד מים מהקנקן. מים לא חמים, מה הסיבה? כיוון שהמים הרותחים שאני מערה על הכלי, זה גורם שיש חמץ בתוכו, מהרתיחה החום פולט את החמץ. ואז מיד המים, מה עושים? מסיזים ומסלקים את החמץ עצמו. עכשיו, אחרי שעשיתי את הדבר הזה, אני מנגב אותו כמובן, ואני עושה עוד דבר, חומרה נוספת, שם עליו נייר כסף,